יש מעט מאוד שחקנים בזירה העסקית אשר יכולים להעמיד לרשותכם מערך שלם הכולל את כל הכלים להצלחה. חברת אפקון שבשליטת קבוצת שלמה הוקמה ב-1945 והנה היום מקבוצות הבנייה והתשתית החזקות והמובילות במשק הישראלי. הקבוצה מונה למעלה מ-1400 עובדים בארבעה מגזרים עיקריים: בנייה ותשתיות, טכנולוגיות, תקשורת וסחר, בהיקף עסקאות שנתי של 1.6 מיליארד שקלים. היום במציאות העסקית המורכבת, אפקון קוראת נכון את המפה ומציעה לך עוצמה סינרגטית במגוון רחב של תחומים. מגזר הבנייה והתשתית כולל 3 חטיבות ביצועיות: אפקון בנייה, המתמחה בתכנון הקמה וביצוע באיכות הגבוהה ביותר של פרויקטים אסטרטגיים מהגדולים בישראל, כולל מבני ציבור, מרכזים לוגיסטיים ומפעלים. אפקון בנייה פועלת לפי תקנים בינלאומיים ובטכנולוגיות בנייה מתקדמות. החברה מבצעת פרויקטי BOT מורכבים ועובדת מול לקוחות מובילים במשק הישראלי כמו משרד הביטחון, רכבת ישראל וחברות בינלאומיות מהשורה הראשונה. אפקון מערכות מתכננת ומבצעת פרויקטי מערכות תשתית גדולים במגזר הציבורי, המוסדי ובתעשייה. פרויקטים אלו כוללים מערכות חשמל, מיזוג אוויר ואינסטלציה ומערכות נלוות. אפקון מערכות שותפה בהקמת תחנות כוח גדולות בתחום החשמל, פרויקטי ענק של משרד הביטחון, מגדלי משרדים ומפעלים, ונותנת מענה מרוכז ומלא למערכות התשתית הנדרשות. באפקון מערכות אנשי מקצוע מתחום ההנדסה הפועלים לחידושים טכנולוגיים והתייעלות בפרויקטים השונים לתכנון המערכות, לתאום ולביצוע. בשנים האחרונות החשיבה פורצת הדרך בתחום המערכות של אפקון באה לידי ביטוי גם בפרויקטי אנרגיה ירוקה כמו אנרגיית הרוח, אנרגיית השמש, גז טבעי וטעינת מכוניות חשמליות. להשלמת הפעילות בתחום מערכות החשמל לחברה מפעל המתמחה בייצור והרכבת לוחות חשמל בטכנולוגיה המתקדמת ביותר. באפקון חושבים תמיד שני צעדים קדימה ומעניקים לכם פתרונות חכמים בתחום הטכנולוגיות הכוללים בקרה, ביטחון, גילוי אש, מערכות חניה, מולטימדיה, עיר חכמה ועוד. הפתרונות משלבים טכנולוגיות מקוריות ומתקדמות מבית אפקון, ובכלל זה מערכת שליטה ובקרה, אפקון פולס, תוכנת סקאדה מבית התוכנה של אפקון. בין הטכנולוגיות המקוריות מבית אפקון נמצא את הגדרות החכמות, מערכות מקם לטווח קצר, חדרי מצב, חפקים ומערכות קרם. טכנולוגיות פורצות דרך אלה מהוות חלק מההגנה הרב שכבתית על אתרים קריטיים ורגישים כמו מיגון גבול ישראל מצרים, הגנה היקפית על שדות תעופה ומתקני תשתית בארץ ובעולם. הערך המוסף של קבוצת אפקון מתבטא בשילוב מספר יכולות ותחומי מומחיות. אפקון תקשורת מתמחה במערכות תקשורת מתקדמות. המערכות שלנו ניתנות להטמעה קלה בכל סביבת עבודה, כולל פתרונות ענן מתקדמים וארכיטקטורה פתוחה לאינטגרציה קלה ליישומים עסקיים, כמו למשל קונטקט סנטר לשירות לקוחות, מחירות ותמיכה. את המארג העסקי של קבוצת אפקון משלימה פעילות הסחר. חברת הסחר של אפקון, עתקה, מייבט, משווקת ומפיצה רכיבים, ציוד ומערכות לתחום החשמל והאלקטרוניקה, וכן רכיבים אלקטרומכניים לתעשיית ההייטק. בתחום הסחר מייצגת אפקון מעל 50 יצרנים בינלאומיים מובילים בתחומי החשמל, התאורה, הבקרה והרובוטיקה. בכל תחום, בכל פעילות, העוצמה של אפקון מעניקה לך פתרון שלם ואינטגרטיבי. קבוצת אפקון, מהלך מנצח לעסקים.